שבת שלום גרופית, והפעם אנחנו נמצאים במועדון. נמצא איתי פה דור. אהלן. ויוסי אלוף פה נמצא מאחורה, על כל העסק הטכני. אני רוצה להקריא איזושהי שורה, מהשיר שנשיר. אין לדעת מה יהיה, אין לדעת מה נראה, כל ערך, כל אחד מרחק מודד, מאיכן שהוא עומד. נבואי. 2 מטר יש? כמעט. פלוס מינוס. הולכים אל הלא נודע, אל הלא נודע, אל הלא נודע. הולכים אל הלך תדע, אם זה טוב או רע, שם בלא נודע. בלי לדעת את גורלנו, או מה יהיה, כל אחד מנחש קדימה, עד איכן שהוא עומד. הולכים אל הלא נודע, אל הלא נודע, אל הלא נודע. הלך תדע, אם זה טוב או רע, שם בלא נודע. תנסו לדמיין אותנו עוד שנים רבו, לא פחות מסובך לקבוע מה יהיה עוד 2 דקות. מנחש קדימה עד אחד שהוא רואה. אין לדעת מה יהיה, אין לדעת מה נראה, כל אחד מרחק מודד, איכן שהוא עומד. לא נודע, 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 לא נודע. שלום. תודה רבה.